לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד השעה 7. ראש הממשלה נתניהו אמרי אמש בטיסה חשאית יחד עם ראש המוסד לסעודיה, שם נפגשו עם יורש העצר בן סלמן, בפגישה נכח גם מזכיר המדינה האמריקני פומפאו. בינתיים בממשלה סוער כשגנץ מקדם את ועדת הבדיקה לפרשת הצוללות. נתניהו מתייחס היום לדברים, הנה. התקנה התפורה הזאת נועדו למטרה אחת, רק כדי להביא מסקנה תפורה מראש, כדי לקושש קולות. ואני חושב שזו בושה גדולה. אף שר ביטחון, אני חייב להגיד, לא עשה שימוש פוליטי כל כך בוטה בצהל, כפי שעשה גנץ. ואני יכול רק לקוות שגנץ יתעשת מהפאודה הזו, ויתחיל לחזור לדבר שאזרחי ישראל מצפים מאיתנו ברגע זה, וזה להמשיך לעבוד יחד. לטובת הקורונה, לטובת המאבק בקורונה, לטובת שיפור הכלכלה שלנו, לטובת הרחבת מעגל השלום, ושאר ההישגים, ויש כאן הישגים, קודם כל. כן, והנה עכשיו הדברים שאומר מנגד שר הביטחון בני גנץ. הדלפת הטיסה החשאית של ראש הממשלה לסעודיה הינה צעד חסר אחריות. לא כך אני נוהג, ואתם יכולים לדמיין לעצמכם כמה דברים חשאיים עשיתי במהלך חיי, ואני חושב שבהקשר הזה אזרחי מדינת ישראל צריכים להיות מוטרדים. מצטרף אלינו עכשיו סגן שר הבריאות יואב קיש, שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום. אומר היום בני גנץ, יאללה פאודה, עד כמה אנחנו קרובים לבחירות? אני ממש לא מתרגש מהדברים האלה, אבל ללא ספק מה שעשה גנץ הבהיר לכולם שאין בכוונתו להישאר שותף עם הליכוד בממשלה הזו. אמר את זה בצורה מאוד ברורה. אני לא רואה שום דרך שהממשלה הזו תשרוד את משבר התקציב. אף אחד לא יפרק כנראה לפני כן, אבל הניתוח שלי להחלטה של גנץ, בחירות במרץ. ובכל זאת כחול לבן מאשימים את הליכוד, אולי באיזשהו מקום די בצדק, שאתם אלה שלא מעמידים תקציב. לא, זה לא קשור לתקציב, כי אני אגיד לך מה קרה. יש באמת צלע מאוד מרכזית בכחול לבן עם ניסן קורן ואשכנזי, שאולי מהרגע שהצטרפו לממשלת האחדות הזו לא הסכימו איתה, פעלו בכל הכוח לסכל אותה, העבירו החלטות על מינויים ופעלו בממשלה נגד הממשלה. ובסופו של דבר גנץ נכנע להם ואישר איתם קו, רואים את זה בהחלטה שלו, ולכן אני לצערי, כי אנחנו לא בתקופה קלה למדינת ישראל, אלא תקופה שדווקא בחירות לא היינו רוצים, אבל לאור ההתנהלות של כחול לבן בתור הממשלה וההחלטה הזו של גנץ, אין לי ספק שהולכים לבחירות. כן, בוא נדבר באמת גם על הפגישה של ראש הממשלה נתניהו עם יורש העצר הסעודי. האם להערכתך אנחנו נראה בקרוב הכרזה על נרמול היחסים בין המדינות? אני מאוד נזהר מלדבר על דברים שכאלה. אין ספק שיש התפתחויות חיוביות מאוד בכל האזור ובמהלכים של נתניהו. יש לנו הישגים עצומים שהגיעו בזכות גם נשיאותו של טראמפ והאמירויות, בחריין, סודן. אנחנו רואים באמת מהלכים בחשיבות אסטרטגית בינלאומית. מדינת ישראל הופכת להיות ציר מרכזי לכל מי שרוצה לבנות פה שיתוף פעולה וכלכלה, כל מי שעומד כנגד איראן ומאמצי הטרור השיעי שלה, ואין לי ספק שגם נראה עוד התפתחויות ומדיניות נוספות שמשלבות ידיים עם ישראל באתגר הזה. כן, ובכל זאת השרים גנץ ואשכנזי ממודרים מהפגישה החשאית הזאת, אולי זאת גם הדרך של נתניהו לסמן להם שהוא מוכן לקרב? כולם ממודרים, אף אחד לא קיבל על זה מידע. אני אומר עוד פעם, זה מסוג המגעים שיצאו ככה לתקשורת, אבל אין שום כוונה לשוחח עליהם בפומבי. אני מאוד שמח שהמדיניות של ראש הממשלה נתניהו הובילה להסכמי שלום, מובילה לשלום תמורת שלום, פותחת הזדמנויות חדשות למדינת ישראל במזרח התיכון. ומצד שני, כחול לבן, אם קשה להם עם זה, אני מציע שפשוט יראו את ההצלחה הגדולה של מדינת ישראל וישמחו גם בזה.
כן, בוא נדבר ברשותך, סגן השר קיש, גם על ענייני בריאות. אתה ממש בעוד רגע נכנס לישיבת קבינט הקורונה, כששר החינוך יואב באמת. גלנט קורא לחדש את הלימודים לתלמידי כיתות ז' עד י'. אנחנו רואים מצב של תחלואה יציבה עם עלייה קלה. יש חשש שכל פתיחה לא מבוקרת תוביל אותנו בסופו של דבר לסגר שלישי. יש גם דרישה לפתוח את הקימונאות. אי אפשר הכל. אני מאוד בעד להתמקד בחינוך, לאשר לכל מערכת החינוך לפעול בכפוף לכך שנעשה בדיקות. בתי ספר שבו המורים והתלמידים דרך ההורים יסכימו לבדיקות שבועיות, נוכל לפתוח אותם גם אם הם יהיו בערים אדומות. זו הכוונה, ככה בדרך נכונה של מצד אחד בקרה ולעלות על תחלואה סמויה, ומצד שני לאפשר לכל תלמידי ישראל לחזור לשולחן הלימודים. אז כמו שאמרת, באמת מזהים עלייה איטית ועקבית במספר החולים, אז איזה עוד הקלות צפויות להינתן בקרוב? אז אני אומר, אנחנו לא נלך למתווה של הקלות בלי הגבלות בצידו השני. אנחנו משנים את הרמזור, והחל ממחר יהיו עוד ערים שיצטרפו להיות אדומות, למרות שהציון שלהם עדיין לא הגיע לציון של היום. ערים כתומות יהיו אדומות. אנחנו משנים את הסולם כי אנחנו רוצים לטפל יותר בחומרה באותם ערים אדומות ולעזור להם ולהתמקד בהם. רוצים גם בכתומות להיות מסוגלים להטיל עוצר לילה, להגביל פתיחות של חינוך וכיוצא בזה באותם ערים, ועל ידי זה לייצר את האיזון שיאפשר לנו לפתוח בצד השני. עוד פעם, אני אומר עם זהירות רבה מאוד, מהלכים מאזנים, כולל הרבה מאוד בדיקות ובקרה, ויש... אני חייב לומר לך גם שאנחנו שוקלים בכובד ראש מהלך של בדיקה כלל ארצית, כמו שעשו בסלובניה ובאנגליה ובמקומות אחרים, כדי באמת להוריד תחלואה ובאופן שוטף לשמור על תחלואה נמוכה ולהימנע מגל שלישי. מה זה אומר? תסביר לנו מה זה אומר בדיקה כלל ארצית, כמו שעשו בסלובניה ומדינות אחרות. לפנות לכל התושבים וכל האזרחים ולהגדיר סדר גודל של שבוע שבהם רוצים לבדוק את כל התושבים, עוברים אזור אחר אזור, מורידים בצורה מאוד משמעתית את התחלואה במכה, אפשר להוריד ככה בין 50-70% מהתחלואה. השלב הבא אחרי זה עושים את זה שבוע או שבועיים אחרי זה עוד פעם, ובעצם ככה אתה שומר על תחלואה נמוכה שמאפשר לך לפתוח גם חינוך וגם מסחר, אולי גם מסעדות. יש לזה מחיר מאוד כבד, יש פה אופרציה שלמה לבנות, יש פה הליך מאוד מורכב, אבל כשמסתכלים בסופו של דבר על העלות של כל האירוע הזה מול יומיים שלושה של סגר, אז עדיף כמובן להישאר בצד הזה. כן, אנחנו נשחרר אותך לישיבת קבינט הקורונה. סגן שר הבריאות יואב קיש, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. תודה, ערב טוב. כן, כאמור, בליכוד וגם במפלגות נוספות סבורים כי גנץ מקרב את ישראל למערכת בחירות רביעית תוך פחות משנתיים. ומצטרף אלינו עכשיו יובל קרני, הכתב הפוליטי של ידיעות אחרונות. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב איתן. האם אנחנו רואים סוג של בני גנץ חדש עם האמירות, מה שנקרא, אנחנו לא רגילים לראות את בני גנץ אומר יאללה פאודה. יאללה פאודה ויאללה אודרו, כן, אני גם אפילו הבוקר צייצתי שאחרי שפורסם הרעיון איתו היום בידיעות אחרונות, תרזמתי שאני כבר מלווה בערך שנתיים את בני גנץ מאז שהוא הצטרף לחיים הפוליטיים, ומעולם לא שמעתי אותו ככה, ממש היה בסוג של אטרף, כמעט אפילו סערת רגשות. אני חושב שהוא עבר, בימים האחרונים סוג של כמה משברים פוליטיים, אגב, גם משבר בתוך כחול לבן וגם משבר כמובן מול הליכוד, בתוך הממשלה, אפרופו סיפור התקציב, ואני חושב שככה הוא יצא ושפך הרבה אש. לחלוטין זה לא הסגנון שאנחנו מכירים את בני גנץ, לכאורה הממלכתי, המתון, השפה ככה יותר מכבדת והרגועה, ופתאום יצאו לו כמה אמירות כאלה מאוד, מאוד חריפות. אני לא יודע אם זה טקטיקה כדי לבוא ולהגיד, אני עכשיו בני גנץ החדש לקראת מערכת בחירות, או שפשוט יצאו לו כמה אמירות שבדרך כלל לא כל כך מתאימות או לאופייניות לאדם כמו בני גנץ, כמו שלפחות אנחנו הכרנו. כן, אז באמת אומר לנו ממש עכשיו סגן השר יואב קיש, בחירות במרץ, יש איזשהו סיכוי שבכל זאת הליכוד וכחול לבן יגיעו לפשרה לפני המועד האחרון לאישור התקציב בעוד כחודש? תראי ליטל, כל הסימנים כרגע מראים רק על החרפה והסלמה ובעצם סוג של מבוי סתום. זאת אומרת, כל הסימנים והמסרים שאנחנו שומעים היום גם כן בכנסת, כל אחד בתורו, בישיבות עשייה וההחלטות שמתקבלות בין על ידי בני גנץ, באותה הקמת ועדה, ובין על ידי נתניהו שלא לאשר תקציב או לא ללכת אפילו לאיזשהו סוג של פשרה,
מול בני גנץ, הכל בסוף מעיד שאנחנו כולנו לקראת בחירות. עכשיו השאלה, האם הממשלה הזאת, הקואליציה הזאת, תתפרק ב-23 בדצמבר, המועד האחרון לאישור התקציב, ואז הבחירות יהיו כנראה בחצי השני של חודש מרץ, או שיאיר לפיד ובני גנץ יחזרו לשתף פעולה, יעבירו כבר או יתמכו ביום שני, ביום רביעי הבא בכנסת, בחוק לפיזור הכנסת, כדי להוציא מנתניהו את השליטה על מועד הבחירות, כדי להוציא ממנו בעצם את היכולת לקבוע ולהחליט מתי אני אלך לבחירות. אפילו יהיו פה בחירות לפני סוף אמצע מרץ, אם אכן הכנסת תתפזר בשבוע. אז לכן באמת השאלה היא, האם כולם יחכו לא לעשות כלום עד 23 בדצמבר, או שיעשו איזשהו מהלך הרבה יותר אופרטיבי, כמו כמובן תמיכה בחוק לפיזור הכנסת. כרגע זה נראה ככה, אנחנו לא רואים שום ניסיונות של פשרה, לא רואים איזשהו מבוגר אחראי לצורך העניין, כמו שהיה בזמנו עם צביקה האוזר, שבא עם אותה הצעת חוק. כן, כשבינתיים יובל, אנחנו רואים גם סדקים בתוך כחול לבן, יש שם איזשהו סדק שנוצר בין בני גנץ לאבי ניסנקורן. תראי, אני חושב שהמתיחות, אני לא קורא לזה סדק, אני קורא לזה מתיחות, גם לפני שבועיים פרסמתי ידיעה מאוד רחבה על המתיחות הגוברת בכחול לבן בין בני גנץ לבין ניסנקורן ואפילו גבי אשכנזי. זאת אומרת, אשכנזי וניסנקורן באותו צד, באותו צד מיליטנטי של ללכת ולשבור את הכלים כבר אז, כלומר בסוף חודש אוקטובר, אותו אולטימטום שדיברנו עליו. המתיחות הזאת כמובן מתגברת בעקבות אותו דיל של הגיע בני גנץ עם הליכוד בישיבת ממשלה האחרונה, על מינוי מנכ״ל, חשכ״ל תמורת מנכ״ל, ויפריע לאנשים בכחול לבן, כמובן אותו עיסוק של בני גנץ באותו מקורב שלו, עוד בעצר, דווקא אותו חשוב למנות כמנכ״ל משרד ראש הממשלה החליפי, כשניסנקורן, שר המשפטים, משווע למנכ״ל משרד משפטים משלו. מבחינת ניסנקורן זה היה איזשהו מבחן מנהיגות של בני גנץ מול נתניהו. נתניהו לא נותן לניסנקורן למנות את מנכ״ל משרד המשפטים. פשוט לא מביא את זה לאישור ישיבת הממשלה. כן. זה מה שעשות. גנץ לא התאבד, לא נלחם על המינוי הזה של ניסנקורן, נלחם על מקורבו. כמובן לכל אחד זה יותר קל לקבל את הוד בצר מאשר מנכ״ל משרד משפטים. וזה כמובן מצטרף לחלק מאותם אירועים שגם הזכרתי קודם, אפרופו איך להתנהג מול נתניהו באותה ממשלת אחדות. כן, תקופה מעניינת, אין ספק. יובל קרני, הכתב הפוליטי של ידיעות אחרונות, תודה רבה לך, תודה. ערב טוב, להתראות. אנחנו חוזרים עכשיו לענייני סעודיה והנסיעה החשאית של ראש הממשלה לשם, ומצטרף אלינו עכשיו פרופסור עוזי רבי על קו הטלפון, שלום, ערב טוב. היי ליטל, שלום. אז אפשר לומר שהצנזורה מאשרת די מהר את הפגישה הזו. כן, תראי, אני חושב שמעבר לעניינים של פגישה והכחשות, ברור שמה שיש לך כאן זה דוגמה קלאסית לאיך באמת משתנה המזרח התיכון לנגד עינינו. כדאי להתמקד בדברים החשובים. כאן יש בעצם בלוק ערבי-ישראלי, צריך לקרוא לו בשם, שמנסה לתקף עיצה בימים של סימוכי ממשל בוושינגטון, ואיך בעצם לצמצם סיכונים, ואיך פשוט להתנהל מול ממשל ביידן בנושא של איראן. כמובן שיש עוד הרבה מאוד מימדים אחרים, אבל אני חושב ליטל שעצם המפגש והדברים שאנחנו מדברים בו זה באמת חלק ממה שאנחנו קוראים לו באמת מהפכה גיאופוליטית במזרח התיכון, וכך לדעתי צריך להתייחס לך. כשאפשר להקיש מהפגישה הזו שיש כאן איזושהי קריאת כיוון לנורמליזציה, כי בינתיים הקולות בתקשורת הערבית או הסעודית אומרים שלא הגיעו לאיזשהן הסכמות. לא, פה אני אפתיע אותך. לסעודיה יש עם ישראל שיתוף פעולה רב מערכתי בשאלות של ביטחון ושאלות אחרות, יותר מכל מדינה אחרת שיש לישראל נורמליזציה איתה, אבל סעודיה לא תמהר לעשות נורמליזציה דווקא בגלל הדברים שחלקם הזכר ודווקא בגלל לחצים מבית. אז לא לראות בנורמליזציה חזות הכל. כן, אנחנו יודעים כמובן פרופסור רבי שכבר בתקופת מאיר דגן נוסד הקשר החשאי הזה בין ריאד לישראל, וכמו שאמרת יש מי שאומר שהקשר אולי עם סעודיה אפילו חזק יותר מאותן מדינות שישראל חתמה איתן על הסכמי שלום.
אכן כך, אני חושב שכך צריך לראות את העניין הסעודי. סעודיה זה מדינה כבדה, שולטת על המקומות הקדושים לאסלאם, יש לה בבית בכל זאת גרעיני התנגדות מסוימים, גם במשפחת המלוכה לא הכל שפיר. צריך לזכור שמי שמנהל את הדברים זה יורש העדבר, לא תמיד אביו שבסופו של דבר הוא ברמה של מבצרות חלקית רואה את הדברים בעין ועין, ולכן הקצב הוא קצב סעודי. באמת מוחמד בן סלמן לוקח את הדברים למקום שהוא חושב שצריך לקחת אותה, עושה זאת לפעמים בצורה בוצה או נחרצת, אבל השורה התחתונה היא שאת סעודיה אנחנו לא מודדים בסרגל הנורמליזציה. זה לא אומר שזה לא יקרה בעתיד, אבל כרגע הדבר החשוב זה מצע מאוד רחב של שיתוף פעולה בתחומים מאוד חיוניים. אפשר לצפות אולי שהנשיא טראמפ מתכנן להיפרד מאיראן באיזשהו מתח פרידה? כן, אז תשמעי, מתח פרידה זה באמת מיתוג הדברים שיכול להיות שממשל טראמפ ייתן כאן. מתח זה לאו דווקא יריות או בניין צבאי, יכול להיות שיהיו פה עוד סנקציות וכך הלאה. אבל בואי נאמר את האמת, בסופו של דבר אנחנו נכנסים ל-2021 עם הרבה מאוד שאלות לגבי הביצועים של הממשל האמריקאי הבא מול איראן, ואני בהחלט חושב שמה שמשדרות כאן מדינות מסוימות, סעודיה אולי בראשן, זה איזשהו סוג של דאגה שמחרסמת בהן בין הממשל האמריקאי החדש, יעשה מעשה אובמה, ופשוט, את יודעת, יביא את הדברים למציאות שהיא מאוד קשה מבחינתם. אני אגב חושב ומקווה שלא יהיה כך הדבר, אני לא אומר שבסופו של דבר ביידן לא יחתור להסכם, אבל הנה לך בעצם איזושהי חשיבה אחרת. האם אפשר בהסכם חדש כזה לנטרל את העניין הפליסטי של איראן? כן. האם אפשר בעצם לגרום לה להסיק כוחותיה אחור מכל מעלליה במזרח התיכון? אם אכן זה יהיה ההסכם שהביא את הדברים האלה, דיינו. אבל אנחנו צריך לחכות ולראות ליטל כיצד דברים הם מתפתחים. בכל מקרה, המפגש הזה הוא באמת עוד איזושהי קריאה שאומרת לך שיש כאן בלוק ערבי ישראלי שמשתף פעולה בדברים שיפה להם השתיקה כדי לקדם פני רעה ובעצם להכין את עצמו ליום המחר. אם וכאשר, נקווה שזה לא יהיה כך. כן, שיתוף פעולה שהוא לא פחות ממדים. פרופסור עוזי רבי, תודה רבה לך. תודה. תודה, תודה. ביי. לעניין הבא, היום התקיימה מול משכן הכנסת הפגנה של בעלי חדרי הכושר והבריכות. בבקשה לפתוח אותם. מצטרפת אלינו קרן שטבי, מנכ"לית קבוצת הולמס פלייס, ממובילי המחאה. שלום, ערב טוב. אהלן. התארחת אצלנו באולפן גם בתחילת המחאה. ראיינו אותך על המחאה הזו של חדרי הכושר. מה אתם באים לבקש היום? אנחנו מבקשים שישוחחו איתנו, שיסבירו לנו למה אם אנחנו שומעים מאנשי המקצוע, רופאים, אפידמיולוגים, גם היום בוועדת הכלכלה בראשותו של חבר הכנסת מרגי, באופן גורף אומרים, אין סכנה בפתיחת חדרי הכושר, ההפך הוא הנכון, הנזק שבסגירתם עולה על התועלת שבפתיחתן, ולכן חייבים לפתוח את חדרי הכושר, זה דומה לסגירה של קופות חולים. הרבה אנשים מגיעים לחדרי כושר כדי להחלים מפציעות, הרבה אנשים באים לחדרי כושר ונמנעים מעלייה במשקל ולהיכנס לקבוצות סיכון. כן, אבל מה באמת אתם אומרים על הטענה שאומרת? אנשים נדבקים שם, יש הרבה חדרי כושר. אנחנו אומרים שזה לא נכון. שזה לא נכון, מכיוון שהנתונים מראים אחרת. כל המחקרים מראים שאין הדבקות בחדרי הכושר, ובבריכות אין בכלל סיכון להדבקות. פרופסור חגי לוין אמר את זה היום בצורה מפורשת. אנחנו טוענים שהולכים לסגור את מה שקל. מה שקל לסגור, לא את מה שחשוב לסגור. עכשיו, אני לא רוצה לשוות את עצמנו לאף אחד, אני יכולה להגיד במפורשות, שהסיבה שסוגרים את חדרי הכושר זה מכיוון שאין אף שר בממשלה, שהוא בעל הבית של עולם הכושר העממי, שמתייחס למיליון וחצי ישראלים ששוחים ועושים כושר ושומרים על הבריאות שלהם. אנחנו לא מניעים את גלגלי הכלכלה. אבל היה נראה בתחילת הדרך שאיפת שאשא ביטון דווקא כן בעד לפתוח חדרי כושר. תראי, איפת שאשא ביטון היא לא שרה. היא לא, היא חברת כנסת, היא יושבת ראש ועדה שלצערי גם הוקרה מתוכן, או בכל אופן יכולת לקבל החלטות. ולכן אין מישהו שבאמת מסייע לנו, ואנחנו מבקשים שיולי אדלשטיין, שר הבריאות, יבוא, יישב איתנו ויגיד איך כן, איך אפשר, גם קופות החולים היום, כבר היום, פותחות את שעריהן לשיעורי סטודיו למבוגרים, כי הם מבינים שהדבר הזה של אנשים שיושבים בבית ולא באמת מוצאים חלופות לחדרי כושר, זה, אתם מנסים להציע איזושהי הצעה לפשרה, שיכנסו רק מספר מתעמלים כמובן, מסוים, מה אתם מציעים? כמובן, תראי, חדרי הכושר יש להם כמה יתרונות. הראשון הוא שמבחינת קטיעת שרשרת הדבקה, יש לנו 100% יכולת, כי אדם שנכנס לחדר כושר, הוא נרשם במערכת ממוחשבת, יודעים איפה הוא היה, עם מי הוא היה,
ולכן אפשר בקלות למנוע, לקטוע את שרשרת ההדבקה, כן. במידה והוא היה אצלנו. שנית, אנחנו די דומים למודל קפסולות, מכיוון שאדם לא יגיע מעיר אחת לעיר אחרת לטובת חדר כושר, כל הזמן מגיעים אותם אנשים לאותו חדר כושר, ובדרך כלל גם באותם שעות וימים, ואפשר גם להתכנס אפילו בצורה יותר מדויקת. להירשם אולי באפליקציה, לשיעורים, בדיוק. לחוגים, ולהגדיר, להגביל. 10 האנשים האלה מגיעים תמיד לשיעור הזה, ו10 האלה מגיעים תמיד לשיעור הזה, ולייצר קפסולות בצורה מאוד מדויקת. אנחנו הצענו שאנשים באזור הכוח יתאמנו עם מסכות, הצענו להברר, ויש לנו גם מערכות של החלפת אוויר שמקובלות גם על משרד הבריאות. הבעיה היא שאנחנו לא מצליחים להגיע לשיח עם מקבלי החלטות. בסוף, בקבינט הקורונה יושבים אנשים שלצערי מתאים את ראש הממשלה בנתונים שהם, וכמובן, אם אני הייתי ראש הממשלה והיו אומרים לי חדרי כושר מדבקים, אז גם אני הייתי מקבל את ההחלטה הזו. אבל צריך רגע להסתכל על הנתונים האמיתיים ולקבל החלטה שלי. כן, הדברים ברורים, וגם הזעקה נשמעת היטב. קרין שטבי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה לך, תודה. לעניין הבא, רציתי לומר לך שתנוח בשלום על משכבך, אומרת היום מרים פרץ בהזכרת בנה, אבל לא נותנים לך לנוח בוויכוח הפוליטי. הנה. אז רציתי לסיים ולומר לך שתנוח על משכבך בשלום. אבל אני רוצה לומר לכל החברים שלך פה, לא נותנים לכם לנוח על משקפכם בשלום. כשבשיח הציבורי אתם הופכים להיות כלי לכל צד, לא נותנים לכם לנוח. אסור שאתם, שחלמתם, אתה וכל חבריך, שחלמתם על הארץ הזאת ושאהבתם אותה, אסור שאתם תיכנסו כאן למגרש הזה. אסור לנו להכניס אתכם למגרש הזה של הכעסים ושל השיח הפוגעני, תוך הזכרת שמו של תום, שמו של אלירז, של אוריאל. כל פעם שאני מדברת, אומרים השכול, מזכירים אתכם. תורידו, אני ממש פונה לכל אלה שנמצאים כאן. אסור שהבנים שלנו והבנות וכל הקורבנות שנפלו על הארץ הזאת יהיו על במת הדיאלוג הזה. תנו להם לנוח בשלום על משכבם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יחכה לכם כאן אלוף אירופה החדש בג'ודו, פיטר פלצ'יק. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ויש לנו אלוף אירופה חדש בג'ודו, והוא משלנו, פיטר פלצ'יק, שזכה במדליית הזהב בסוף השבוע באליפות אירופה. שלום, ערב טוב. אהלן, מה קורה? כבוד גדול לנו שהבאת לנו למדינה. איך זה מרגיש? זה הרגשה מטורפת. זה באמת הרגשה של אושר טהור. הכל מתנקז לרגע הזה. האימונים, ההקרבה, העבודה הקשה, הפציעות, צריך להגיד. איפה שלא תצביע עכשיו, רואים, כואב רואים לי. עליך, כן. אתה נראה כאילו חזרת מקרב איגרוף מסיבי. לגמרי, לגמרי. הכל מתנקז לרגע המאוד מאוד מתוק הזה. כשהאמנת שתגבר על היריב הרוסי שם בקרב האחרון? תראי, מהרגע הראשון של היום, מהרגע שנכנסתי לקרב הראשון, הייתי בתחושות טובות. בקרב הראשון הצלחתי להפיל ביפון, ובאותו רגע שהצלחתי להפיל ביפון, הכל התחבר לי. נשמתי ככה נשימה עמוקה והבנתי שהיום זה היום שלי, אני הולך לקחת את זה. לא משנה לאיזה תחרות אני נוסע, אני תמיד מכוון למדליית זהב. לפעמים הדברים לא מצליחים להתחבר לך, לפעמים אתה לא מגיע בסי שלך, לפעמים אתה קצת כבוי, לפעמים קצת מתלהב מדי, ודברים שגורמים להפסד כזה או אחר. ואני מאוד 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 מאושר שהכל היה מאוד מאוד מדויק והתנהל בדיוק כמו שתכננו. אני מניחה שגם הייתה שנה לא פשוטה בהיבט הזה של האימונים סביב הקורונה. איך נראו האימונים שלכם בשנה הזו? המון המון מקלות בגלגלים, המון. ספורטאי אולימפי שכל כולו מכוון למטרה לאולימפיאדה, צריך להתאמן בשגרת אימונים מאוד מאוד סדירה, מאוד קשה, שתי אימונים ביום, מעטפת, טיפולים, צוות, ולא היה לנו את זה בתקופה הזאת עכשיו. אז ככה ניסינו ללכת בין הטיפות, טסנו למחנה אימונים בטורקיה, חזרנו, בדיקות קורונה, אינספור, נראה לי עשיתי, אני נראה לי בטופ 5 של האנשים שעשו הכי הרבה בדיקות קורונה בארץ.
רק וואו. עכשיו, בשבוע האחרון, עשיתי כמעט 7 בדיקות. וואו. זה מטורף. 7 בדיקות לשבוע? כמעט, כן. כל פעם שאתה טס וחזר? כן, לא, לא, כמעט כל יום בדיקה. לפני כל אימון עושים, לפני כל קרב עושים בדיקה? כל יום שם, היינו, הייתי סגור עכשיו בחדר, שבוע, לפני הקרב שלי, לפני יום תחרות. ובאמת הכל כדי לעשות את הסביבה סטרילית, ושלא יהיה דבקויות, ושלא יהיה טעויות. אז המון, אני והמטוש כבר חברים, אנחנו... חברים טובים. כן. כשהיה באמת קטע מאוד מרגש אתמול, הקטע הזה שבו אתה משחרר סרטון ואומר לאמא שלך, אמא, אני מביא את זה בשבילך, והיא ככה בוכה, וגם אתה מתחיל לדמוע. אין דבר יותר מרגש מלדעת שהסבת גאווה לאמא שלך, נכון? וואו, תקשיבי, אני מתאמן ג'ודו מגיל 4. ואימא שלי וסבא שלי, וגם בהמשך אימא שלי נישאה בשנית ואיסר בעלה. המשפחה שלי, כולם, דניאל אשתי, כולם דוחפים אותי וכולם נותנים לי את הגב הזה ואת השקט הזה שאני יודע שאני נוסע להילחם. יש לי את האנשים שלי, את המשפחה שלי שעומדים מאחוריי. זה באמת, הם מגיע, ההישג שלי הוא גם ההישג שלהם, לא פחות בכך. ובאמת לראות את אימא שלי ככה מתרגשת ומתחילה לבכות, זה... אין תחושת גאווה יותר גדולה מזאת. אמא שלי באמת היא גיבורה, והיא גם נלחמת בעצמה, נלחמת בקורונה, עושה בדיקות כל יום, עובדת בתל השומר, עכשיו נמצאת באילת באיזושהי וואו. פעילות כזאת. אז כן. צריך להגיד גם שיש לך חלק לא קטן בעובדה שאתה הפכת להיות שחקן ג'ודו. כלומר, אתה נולדת כתינוק עם כל מיני בעיות גופניות, וזה מה שהוביל אותך לשחק ג'ודו. לגמרי, אני חושב שבאמת הספורט בחר בי בצורה כזאת או אחרת. נולדתי עם המון המון בעיות, ככה על קצה המזלג, לא ניכנס לזה יותר מדי. נולדתי עם המון המון בעיות, 5 קילו 100. כל החודשים הראשונים של החיים שלי ממש נלחמו עליי, וזריקות ושיקום ומה לא. ובהמשך באמת אותו רופא שדאג לכל זה, אמר לסבא שלי, שאני קראו על שמו אגב, שיקח אותי לאיזשהו סוג של ספורט, שיחזק אותי ושימשיך לבנות אותי ולעצב אותי, וזה מה שסבא שלי עשה, הביא אותי לאימון הראשון שלי בג'ודו בגיל 4, ומשם זה התחבר כמו כפפה ליד. וכשאתה עומד שם על הפודיום ברגע הזה שמעניקים לך את המדליה, עובר לך בראש כל אותם רגעים, כל מה שעברת כילד, כל מה שחווית כילד, כדי להגיע לרגע הזה, כל הקשיים. הכל ככה, הכל רץ ככה כמו סרט נע, בן רגע. כמו שאמרתי בהתחלה, זה באמת הרגשה של אושר טהור, אושר עילאי, וזה רגע מאוד מאוד קצר, זה נגמר מאוד מאוד מהר, זה, את יודעת, זה שירת התקווה. זה כמה דקות שרק להתענג ולנצור אותם עד הפעם הבאה. שאומרים גם, אגב, אם מדברים על המסע החיים הזה שאתה עברת כדי להיות איפה שאתה היום, אומרים שהקרב הכי גדול של אדם מתנהל בתוכו. נכון. אתה מרגיש את זה גם כשאתה נמצא שם על המזרן? חד משמעית. הקרב מתחיל עוד לפני הכניסה למזרן. כל התחושות שאתה חווה בפנים, מגיע לי לנצח, לא מגיע לי, עבדתי קשה מספיק, לא עבדתי קשה, האם נתתי הכל. כל קרב זה מלחמת עולם. ובאמת, ככה אני מתייחס ליום תחרות. כל קרב שאני נכנס אליו, אני מתייחס אליו כאילו זה הקרב האחרון שלי. אין לשמור כוחות, אין לחשוב על הקרב הבא, אין לחשוב על הגמר, על התוצאה, על המדליה, על המדליה הזאת, אין דבר כזה. אני נכנס לקרב, אני כל כולי בתוך הקרב הזה, זה הקרב של החיים שלי, הקרב האחרון. ובאמת כשאני מצליח להביא את המיינדסט הזה, את המחשבה הזאת, אז אני מצליח באמת לבוא כל קרב ב-100%. וזה באמת מה שגורם לי לבוא לידי ביטוי. מדהים, מדהים. פיטר פלצ'יק, אתה מעורר השראה, גם סיפור החיים שלך וגם העובדה שהגעת לכאלה גבהים. תודה רבה על הכבוד הגדול שהבאת לנו כאן לישראל, ושרק תעלה ותצליח. איזה תודה. כיף. תודה רבה. תודה. אנחנו ממשיכים לעניין הבא, עניין אחר. השבוע מציינים את שבוע המאבק באלימות נגד נשים, ועכשיו מתחילות נשים בקמפיין שיימינג לשופטים שמקלים בשחרור של גברים מכים, כמו השופט זיאד סלח שהרחיק את הגרוש שרצח את וואפה אבאה בשבוע שעבר לחמישה ימים בלבד. שלום לאלירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז. שלום ליטל, ערב טוב. ערב טוב, בוא נסה להסביר לנו איך השופטים לא רואים את הכתובת על הקיר. תשמעי, זה מדהים. אני עוקב אחרי כל הערכות המעצר, כל החשודים שמגיעים להערכות מעצר בבתי משפט השלום בארץ, ואין יום ליטל, אין יום שלא מגיע לשם גבר אחרי שהוא חשוד בכך שהוא תקף את אשתו, תקף את בת זוגו. המשטרה מבקשת 3-4, לפעמים גם 6 ימי מעצר בשביל להשלים את החקירה. לפעמים באמת זו חקירה מאוד פשוטה, לפעמים החקירה היא קצת יותר מורכבת, ואנחנו רואים שבהרבה מאוד מקרים השופטים
שופטים, אם הם כבר מעריכים את המעצר, נאתרים לבקשת המשטרה ומעריכים את המעצר של הגבר החשוד, אז זה ממש ביומיים, שלושה, לא יותר. ובהרבה מקרים אנחנו גם רואים שהמשטרה משחררת, בית המשפט, השופטים, משחררים את אותם גברים ממעצר, בטענה שאותם גברים, לאותם גברים אין עבר פלילי, אותם גברים אולי, אתה יודעת, בשלבים מאוחרים יותר, נגיד, מביעים חרטה, וזה דבר שהוא דבר מאוד מאוד בעייתי, כי אותן נשים, עד שהן כבר, את יודעת, עוזרות את האומץ, מגיעות למשטרה, מגישות תלונה, בסופו של דבר, הגבר הזה משתחרר אחרי יומיים שלושה, ואז אין צריכות, מה שנקרא, לרדת מתחת לאדמה ולהסתתר מהגבר, כי להזכירך, הנשים הולכות למקלט לנשים מוכות, הגבר חוזר לסביבה הטבעית שלו בבית, ככה זה עובד היום בחברה שלנו, משהו מאוד מעוות. וצריך גם להזכיר את השופט ג'ורג' אמוראי בבאר שבע, שהחליט לא לפרסם את השם של אביעד משה, שחשוד בניסיון הרצח של שירה איסקו, והיא הגיעה פצועה קשה לבית החולים, הוא דקר אותה 20 פעמים, ואותו שופט מחליט למעשה בתחילה לא לפרסם את השם שלו. ראינו גם את הקמפיין, קמפיין השיימינג שהגיע בעקבותיו. נכון, אני יכול להגיד לך שאני הייתי בבית המשפט המחוזי בבאר שבע, נסעתי לאותו דיון שעסק בערעור על ההחלטה, באמת החלטה הזויה של שופט השלום, ואת ראית שם את הביקורת ששופט המחוזי, באמת ביקורת קשה שהוא מתח בעמיתו, שופט השלום על הדבר הזה. עכשיו גם לצד זה צריך לומר, מעצר זה לא עונש, אוקיי? מעצר נועד למנוע שיבוש של חקירת משטרה, או באמת בעילה של מסוכנות לציבור. עכשיו ברור שגבר שקם ומפעיל אלימות כלפי רעייתו, בת זוגו, ברור שהוא מסוכן. זה דבר שהוא ברור. אני רק לפני יומיים, אגב, פרסמתי בטוויטר, מתוך הדיון הערכת מעצר, על גבר שיים על בת זוגו באקדח, ממש שיים עליה באקדח, והאריכו לו את המעצר רק ביומיים. אבל אני חייב ברשותך לתת להוסיף עוד משהו. אנחנו רואים את הדברים האלה, אבל אנחנו גם רואים, הרי בסוף כל הנושא של הנושא הזה, זה לא רק אלימות כלפי נשים, זה גם אלימות כלפי נשים, וזה גם הטרדות מיניות, ואנחנו רואים מה קורה במערכות אכיפת החוק. אנחנו רואים למשל מה קורה בשירות בתי הסוהר, כאשר אנשי סגל שם מתלוננים על הטרדות, נשות סגל, מתלוננות על הטרדות מיניות, או כולנו זוכרים את סיפור הסוהרות בכלא גלבוע, סוהרות שפשוט השתמשו בהן כדי לקבל מידע מודיעיני ושקט תעשייתי ממנהיגי המחבלים, ואף אחד לא מטפל באנשים האלה. הרי אותו קצין מודיעין הוחזר לעבוד בשירות בתי הסוהר כאילו שום דבר לא קרה. את מבינה? אז כשאנחנו רואים דברים כאלה, וכשרואים למשל את גונדר אשר שריקי, שהוא ראש אגף האסיר בשירות בתי הסוהר, שיש חקירת משטרה מתנהלת עליו, אנחנו חשפנו את הסיפור שלו בוואלה ניוז, חקירת משטרה מתנהלת על הטרדות מיניות, על יחסי מין עם פקודות, על התאמרויות בפקודות ופקודים, ואף אחד לא משאה אותו בינתיים משבס עד לסיום החקירה, ומגבים אותו. אז כשרואים את הדברים האלה, את מסתכלת על מערכות אכיפת החוק, אז מה אנחנו רוצים מהאזרח הקטן? כן, כן, בהחלט, בהחלט מכעיס, ונראה באמת אם יהיו עדים לאותו קמפיין שיימינג ציבורי נגד השופטים האלו. לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה ליטל, ורק אם ימשיכו לדבר על הדברים האלה, רק אז אולי יהיה לזה סוף, כי בינתיים, לצערי, זה נושאים שלא כל כך מדברים עליהם. נכון, נכון, חשוב להציף את זה כל הזמן, תודה רבה, תודה. באותו עניין, עשרות נשים התגייסו לסרטון המקדם את המודעות לרצח של 22 האנשים ב-2020. בואו נראה קטע ממנו. שדיה אבו סרחן, ילנה יצחק חבייב, נרצחה בעמית מסרבית, בת 15. מצטרפת אלינו שרון קידון, מגישת טלוויזיה ורדיו. שלום, ערב טוב. שלום ליטל. כן, אז את לוקחת גם חלק ביוזמה הזו. ספרי לנו איך התאספתן סביב הרעיון. זה פשוט מאוד, כשמרימים לי טלפון, בוודאי כשעוסקים בנושא כזה חשוב, ואני הסכמתי עם כל מילה שאמר לי רעיון. מהקמפיין הייתה לקחת נשים מוכרות, נשים שמעורבות בנושא הזה, ושנושא הזה קרוב לליבן, ופשוט להקריא את השמות של הקורבנות, כי אנחנו לפעמים שוכחים, אנחנו מדברים על מספרים, והמספרים כואבים מאוד, אבל השמות, יש להם פנים, יש להם שמות, יש להם משפחה, ואנחנו פשוט הזכרנו אותם, כל אחת מאיתנו קראה שם, וביחד ביקשנו לשים לזה סוף, ואנחנו קוראות בכל שפה, גם בערבית, גם בעברית, לשים לזה סוף.
כשהיום באמת מציינים את היום למיגור האלימות נגד נשים, את כאשת תקשורת מרגישה שמדברים על זה מספיק, שמציפים מספיק את הנושא הזה? תראי, כנראה ששום דבר לא מספיק אם אלה הן התוצאות. כלומר, אנחנו עושים מאמצים מאוד גדולים, גם בהיקפים, באמת, אני שמעת את שר הרווחה מדבר על תוכנית, הייתה ועדה בין משרדית, מדברים על תוכנית ממשלתית שהוגשה ואושרה למיגור האלימות. יש שיח ציבורי, גם של שיימינג לאותם, כפי שציין, שופטים. כלפי האנשים שפועלים באלימות, השיח הולך ומתגבר, אבל בסוף אנחנו כנראה כושלים. כי אם עדיין אנחנו נמצאים במצב שבו, שבתקופת באמת הקורונה, עדיין יש פנייה מוגברת של נשים למוקדי החירום, ואנחנו רואים נשים שעדיין נמצאות תחת איום ותחת שגרה יומיומית של אלימות, אז זה כנראה לא מספיק. כן, כשעושה רושם באמת שבשנים האחרונות יש יותר מודעות לעניין, כי יותר ויותר נשים גם נחשפות שהיו במערכות אלימות, עם ההבנה הזו שזה יכול לקרות בעצם לכל אחת. כן, כי זה מתחיל, תראי, הסיפור מתחיל מחינוך, כלומר, מהיחס לבת זוג, לאישה שחיה איתך כשותפה מלאה, כלומר, גם תרבותית לחינוך, אבל זה נגמר גם, בנושא הזה של בתי המשפט, כפי שציינתם, הדלתות המסתובבות בבתי המשפט, רף האנישה הנמוך, חוסר יכולת לאתר את האנשים כן. אחרי, בדיוק הרצח שאנחנו מדברות עליו לפני שבוע של וואפה, שמערבה, שבעצם היו את כל הנורות הזרה שהיו, נכון. ועדיין היא נמצאה במקלט והוא ברח. כן, מטריד מאוד. של דבר, כן. נכון. כן. שרון קידון, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה לי כאן. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה. אני עם האות המיוחד לתרומתם של עולי ארצות ערב לישראל, וגם עם החידושים הטכנולוגיים החדשים בקונסולות של המשחקים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. בסוף השבוע האחרון פתח ארגון נשות השוטרים והסוהרים בקמפיין מיוחד לחיזוק וחיבוק השוטרים והשוטרות, ומצטרפת אלינו אביגיל שררה, מנכ"לית ארגון נשות השוטרים והסוהרים. שלום, ערב טוב. ערב טוב. שלום. נכון, אנחנו יצאנו בקמפיין, אנחנו חושבים שנעשתה... את יכולה להוריד, אפשר להוריד את המסכה, זה בסדר. אוקיי. אנחנו ממושמעים לחוק. כן. אז אנחנו... נשארה עם המסכה. ספרי לנו באמת על הקמפיין המקסים הזה. קודם כל, אני רוצה להראות לכם את החיבוק שכל עם ישראל צריך לחבק את השוטרים. ויצאנו גם עם סטיקר שחילקנו בכל הצמתים בארץ. חילקנו את הסטיקר הזה וגם הסברנו בפלייר הזה למה אנחנו חושבים שצריך לחבק את השוטרים. אני מניחה שזה מגיע בשל התקופה הלא פשוטה שהם עוברים עכשיו, ההפגנות, העובדה שהם נמצאים בקו החזית, עם הפגנות שנמשכות כבר חודשים רבים, פיזור של התקהלויות, חתונות וכדומה. מה שאני אומרת שדווקא עכשיו זה הזמן לחבק את השוטרים. בעבודה הקשה שלהם ובכל השיימינג שהם עוברים על לא עוול בחפם. סך הכל, שוטרים יוצאים למשמרת שלהם, עושים עבודת קודש, וגם לוקחים סיכון בלהידבק בנגיף הקורונה. ובכל זאת הם עושים את עבודתם נאמנה, ולא מוותרים, ומגיעים לכל מקום שצריך, ואם זה בכבישים, ואם זה בהפגנות. היום יש לנו יותר ויותר הפגנות. הם נמצאים שם בכל מקום, לסייע ולהגן על אזרחי מדינת ישראל, וגם אם זה במחיר בריאותם ובריאות המשפחה שלהם. אנחנו באמת שמענו על למעלה מ-100, נכון? למעלה מ-100 שוטרים שנדבקו בקורונה. יותר מ-100 שוטרים. אני חושבת שאפילו הגענו ל-300 שוטרים, לפי המידע שלי יש. והמשפחות, כל הזמן אני שומעת ממשפחות של שוטרים בבידוד, האמא, הילדים, האישה, הילדים בבידוד, וגם נחסך מהם לבקר את ההורים שלהם, שהם מבוגרים,
וגם, וצריך להסתכל, ואני לא אומרת כל שני וחמישי להגיד תודה, אבל לחבק אותם ולהבין את עבודת הקודש שהם עושים למען אזרחי מדינת ישראל. כשבאמת את מדברת על תופעת השיימינג, הרבה פעמים אנחנו רואים סרטונים חתוכים, ארוכים, כלומר, היו לא מעט סרטונים שהופצו על איך שוטרים באלימות גוררים מישהו שהיה בלי מסכה, אבל לא ראו את ההתחלה של הסרטון. ורק אחר כך, כשהמשטרה בעצם שחררה את הסרטונים, הבינו מה היה שם. בדיוק. כמה קל בעצם לעשות שיימינג לשוטר. נכון, אנחנו יודעים שעורכים את הסרטונים כל הזמן, ואנחנו יודעים שלא מראים את האמת לאמיתה, והדוברות של המשטרה יוצאת עם הסרטון האמיתי ועם דברור מהמשטרה, שבאמת מראה שהשוטרים פה נהגו כהלכה, ומי שלא נהג כהלכה זה האזרחים. וגם אנחנו רואים שמושכים לשוטר את המסכה בכדי לגרום לו להידבק בנגיף. וזה דבר שהוא לא יעשה. כן. מה שקורה היום, השיימינג הוא בצורה כזאת, וגם דברי נעצה, וזה לאימא ולילדים, וזה פשוט, זה לא נורמלי מה שהולך במדינת ישראל. סך הכל, אתם צריכים להסתכל. השוטר הוא בא, הוא יכול להיות שכן שלך, דוד שלך, אח שלך, קרוב משפחה, חתן. למה להתנהג בצורה כזאת? למה לא לעזור לשוטרים לעשות את העבודה שלהם? כן. איזה תגובות באמת קיבלתם כשהסתובבתם במהלך סוף השבוע? יצאתם לאנשים חולצות, מדבקות? כן. אני יכולה לומר שלא היה 100% הענות, אבל הייתה הענות יותר גדולה ממה שציפינו. הרבה נשים אמרו לנו, באמת מגיע להם, הם עושים עבודת קודש, באמת מגיע להם תודה, באמת מגיע להם חיבוק. היו כמה בודדים שבאמת, צריך להגיד את האמת, לא הסכימו לקחת, אמרו לא, אבל אנחנו נמשיך ונקיים את הקמפיין הזה בצמתים, ונחבק את השוטרים בכל דרך. ואני חושבת שאני רוצה לקרוא מפה לכל עם ישראל, שוטר עוזב את הבית, את האישה ואת הילדים, בכדי להגן עליכם. בכדי שאתם תוכלו לנסוע בביטחון מלא בכבישים, בכדי שיהיה לכם ביטחון בבית, בכדי שיהיה לכם ביטחון שאתם מפגינים. הפגנות זה דבר לגיטימי בהחלט. כן, כלומר לא צריך לקחת... אבל לא לגיטימי. גם כשיש איזשהו מקרה שהוא לא תקין, לא צריך לקחת אותו ככלל על ההתנהגות של השוטרים. נכון, המשטרה גם אנחנו רואים שהמשטרה בודקת, והמשטרה חוקרת, וחוקרים ובודקים, ומפקדים מהירים. אנחנו רואים את כל ההתנהלות הזאת. אני לא יכולה לומר שזה עובר לסדר היום. זה לא עובר לסדר היום, וראינו הרבה מקרים כאלה שמפקדים קראו לשוטרים והסבירו. אבל, וגם כל הסרטונים שמראים לציבור הרחב, בגלל זה שוטר לא יעזור שום דבר. לא כך אוהבים אותו, כי הוא נותן דוח, כי הוא מגן על אזרחים. כן, כן, מעניין אותי, אולי עוד משפט ממך על הארגון שלכם, על ארגון נשות השוטרים והסוהרים, מה בדיוק אתם עושים? ארגון נשות השוטרים והסוהרים, סוהרים, הוא בעצם שוטר וסוהר, אין לו, לא יכול לעשות שום פעולת מחאה כזו או אחרת, הוא לא יכול לדאוג לתנאי שכר ושירות שלו, אז אנחנו, משפחות השוטרים, באים לעשות את זה עבורו, כי מן הסתם הוא לא יכול. אז במקום שהאזרחים יחבקו את האנשים האלה, שגם אין להם שום איגוד שיכולים לעשות פעולות כאלה ואחרות, ואנחנו אלה שמדברים בשבילם, ואנחנו עושים בשבילם, אנחנו יוצאים להפגנות למענם ובשבילם, וככה צריך גם עם ישראל לחבק את השוטרים ולהגיד תודה על כל הפעילות של השוטרים שמגנים עליהם בכל מקום שהם נמצאים. כן, ולזכור ששוטר זה יותר מההוא שנותן לנו דוח על מהירות, יש גם הרבה מעבר. אביגיל שררה, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, וחיבוק חם לכל השוטרים והסוהרים במדינת ישראל. לגמרי, לגמרי, תודה. לעניין הבא, אות החלוצים החדשים ביוזמת האיגוד הספרדי העולמי יעניק לראשונה אות מיוחד לאישי ציבור, אקדמיה ורוח בולטים על השותפות שלהם במפעל החלוצי של המייסדים בערי הפיתוח, במושבים, בשכונות הערים, בתקופת העליות הגדולות בשנים המכוננות של המדינה. מצטרף אלינו פרופסור שמעון שטרית, יושב ראש האיגוד הספרדי העולמי. שלום, ערב טוב. שלום רב, ערב טוב. האות הזה, האות הזה בעצם ליוצאי מדינות ערב, הוא סוג של פיצוי אולי על כל תקופת הקיפוח ארוכת השנים. אנחנו קבענו את הקריטריון לפי תקופות, מ-46 עד 64. ויש שם גם אנשים שעלו
באותה תקופה גם מרומניה וגם מפולין, ועלו גם בתקופת עליית גומולקה, 57, אבל רוב העולים היו מיוצאי המזרח, והם למעשה ייסדו את עשרות ערי הפיתוח, למעלה מ-150 מושבים, שכונות הערים, אבל התרומה שלהם בבניין, בביסוס, כן, של מדינת ישראל לא קיבלה הכרה. נכון. לא אמרו להם שהם חלוצים. יש פה ממש רצון מצדכם או הכרח לעשות תיקון היסטורי. נכון. האמת היא שהרעיון לקרוא למייסדי ערי הפיתוח ולמקימי המושבים, מקימי השכונות הערים, לקרוא להם חלוצים, הוא עלה בדעתי כבר ב-1991, כשפרסמתי ספר שנקרא חלוצים בדמעה. ועכשיו, היעד שלנו זה למחות את הדמעה, ולהגיד לאנשים האלה, ועכשיו רבים מהם כבר לא איתנו, אבל לבנים שלהם, כנציגים של ההורים שלהם, שיסדו את ערי הפיתוח, יסדו את המושבים וכו', להגיד להם, אתם חלוצים. כשיש שם גם לא מעט אנשים צעירים ברשימה, כי עברתי עליה כמו... לא, ברור, הם מייצגים... נגיד לצופים, כמו הסטנדאפיסט נדב אבקסיס, כמו פרופסור... ההורים שלו מחצור. כן, כמו פרופסור ביטון, נשיאת מכללת אחווה. כן, ביטון עם קריית מלאכי. נכון. כל אחד ואחד מייצג גם את עצמו, כמי שהשיג הישגים בישראל היפה והטובה בתחומו, אבל גם מייצג את ההורים שלו. את ההורים שלו, כל אחד מהאנשים שנמצאים ברשימה הזאת, הוא מייצג גם גיאוגרפיה מסוימת. ואני חייבת לחבר אותך מהתקופה של אז, של ההתיישבות, לתקופה של היום, אם אנחנו מדברים על תיקון היסטורי, על עוול היסטורי, אם אתה מרגיש שהמדינה שלנו עשתה את כברת הדרך הזו, ביחס שלה כלפי הספרדים, כלפי המזרחים? נדמה לי שעדיין לא השלמנו את מה שאני קורא הכרה וכבוד לחלוצים החדשים. אני חושב שגם לא נתנו כבוד לחלוצים הממשיכים אחרי 65. אתה יודע שהיו למעשה תופעות דומות בין ריצתו של העובד דנינו של נתן אלתרמן, על דנינו שהיה צריך לעבור את הסלקציה, כן, לבין ההצהרות של גרייצמן או מישהו אחר שבא מברות המועצות, גם הם סבלו. נכון. ואחר כך גם, אפשר להגיד גם על עולי אתיופיה. נכון. החברה הוותיקה... כל גל עולים סבל בדרכו, אבל צריך לומר שהאפליה הזו עודנה קיימת. כלומר, אנחנו עדיין רואים את זה עד היום. אמנם לא בעצימויות של שנות ה-40 וה-50 וה-60, אבל היא עדיין כאן. ולכן אני בעד מה שאני קורא העדפה מתקנת. צריך לעשות העדפה מתקנת כפיצוי לתקופות, כמו שאמרת, שהיה קושי גדול מאוד, היה קשה לפרוץ מבאר שבע בשכונה ד' או מטבריה, שכון א', כפי שאני, כן, צמחתי. זה לא כמו לפרוץ מרמת אביב או מרחביה או משכונת הדר או משכונת, נכון, נכון, משכונות היוקרה בחיפה, דניה וכו'. אז לכן, קודם כל, אדם רוצה לא רק כסף ולא רק כוח, הוא רוצה כבוד, הוא רוצה שיתנו לו, ועל זה כתבתי בספר אחר שלי, הארץ הטובה, שמסביר את העניין הזה, שאם אתה חשוב, רוצה לתת מאוד תחושת שייכות ושותפות, אתה חייב לתת דבר ראשון כבוד. ואות החלוצים החדשים אומר, גם לדור הזה וגם לדור הקודם, שהדור הזה מייצג אותו, אתם יכולים להיות גאים בהישגים, בכל תחומי החיים, גם בתחום העסקי, גם, כן, בתחום הכלכלי, בתחום האקדמי. כן, בתחום... ראינו שם ברשימה לא מעט אנשים, חברי כנסת, שרים, נשיאים של מכללות. חשוב, חשוב מאוד, וישר כוח על היוזמה החשובה הזאת. תודה רבה. פרופסור שמעון שטרית, יושב ראש האיגוד הספרדי העולמי, תודה רבה. תודה רבה. עכשיו לקצת טכנולוגיה, הדור החדש של קונסולות המשחקים כבר כאן, הפלייסטיישן והאקסבוקס החדשים. שלום לכתב הטכנולוגיה, אור אליאז. שלום ליטל, מה שלומך? אני בסדר גמור, בוא ספר לנו על החידושים החדשים. כן, כמו שאתה יכולה לראות כאן לידי, נמצא מוצר מאוד מאוד מבוקש, הרבה מאוד מהאנשים כרגע, מי שיש להם ילדים או שהם ככה גיימרים, מאוד מאוד מנסים לחפש את הדבר הזה ולא כל כך מצליחים, זה הפלייסטיישן 5.
הוא נמכר בארץ ב-2,000 שקלים, יש חוסר מטורף, מחפשים אותו ומנסים למצוא אותו בישראל, אבל גם בעולם וגם בישראל יש הרבה מאוד חוסרים, הוא לא ממש נמצא במלאי, מדברים כרגע על ינואר או פברואר אפילו בתור התאריך שבאמת אי אפשר לראות אותו כאן בארץ, באמת נמכר וזה מעצבן הרבה מאוד אנשים שמאוד רוצים לשחק במשחקים שלו, גם אקסבוקס חדש יש, שנקרא אקסבוקס אקס סיריס, שני מכשירים מאוד מאוד מעניינים, הדור הקודם של הקונסולות יצא לפני משהו כמו 7 שנים, 2013, ככה שהנה יש לנו דור חדש של קונסולות, משחקים חדשים, וכשאתה אומר, למסך. כן, וכשאתה אומר דור חדש, מה התחדש בעצם במהדורות החדשות האלה, מה החידושים? קודם כל, הן הרבה יותר חזקות, זאת אומרת, אם מדברים על כוח של פי 2 או 3 או אפילו 4 מהקונסולות הישנות, קונסולות מאוד מאוד חזקות, שמריצות משחקים באיכות גרפיקה פשוט מטורפת, אחד מהמשחקים החדשים של הפלייסטיישן, נקרא ספיידרמן מיילס מוראלס, זה משחק שבו אפשר ממש לשחק, לדמות עצמנו לספיידרמן, להתעלות ככה בקורים בכל רחבי ניו יורק, זה משחק עם גרפיקה עצומה ומפורטת של כל מרכז ניו יורק, המשחק הזה ניתן ממש תוך 2-3 שניות, זה פשוט מטורף. גם לאקסבוקס יש משחקים חדשים ומאוד מאוד מעניינים, כן. גם מעוצבים מאוד מאוד יפה, תוכלי לראות גם, איך נראה. זה גם אור חייבים לומר, זה הרבה מאוד כסף. אני לא מזמן התוודעתי לכמה מוציאים אחי ואחותי על כל מיני דברים לאחיינים. כיסא לגיימר, 7,000 שקלים. אני הייתי בהלם. תראי, יש הרבה דברים, תודעת, אפשר להוציא, יש גם כיסא ב-500 שקלים, אז יש גם ב-7,000, זה נכון, אפשר תמיד להוציא הרבה או יותר, זה הרבה או פחות, זה תלוי במה שאתה רוצה להוציא, אבל אין ספק שהקנייה לא נגמרת כאן בפלייסטיישן, כל משחק פחות או יותר עולה 200, 300, 400 שקלים, זה עוד עלות, בתוך המשחקים האלה גם לפעמים יש עלויות נוספות, וכל מיני תוספות שאתה יכול לרכוש בתוך המשחק, צריך לשים לב לזה, באקסבוקס לדוגמה יש אפשרות ממש לעצור את הדבר הזה, זאת אומרת להגדיר לילד, אתה יכול להוציא בחודש 100 שקלים, והוא יכול להוציא באמת עד הסכום הזה, ולא מעבר, הקונסולה לא מאפשרת לו להוציא יותר. כן. צריך באמת, אם אתם הורים לילדים, להקפיד על הדברים האלה, ולא לאפשר להם לקנות מכל הבעל היד, כי יש הרבה מאוד סיפורים שמגיעים אליי, של אנשים שהוציאו אלפי שקלים, שהילדים נכון. שלהם הוציאו, והם לא ידעו בכלל, אז באמת צריך לשים לב לדבר הזה, ובעיקר, כשמדברים על הקונסולות האלה, להתעזר בהרבה סבלנות, כי זה מין טריק שיווקי כזה, את יודעת, הם מנסים לגרום לנו כאילו, זה כל כך מבוקש, אז לא ניתן להשיג את זה, אבל במציאות אנחנו, כן. זה סך הכל קונסולה, לא צריך להשתגע, העולם לא נגמר. וגם מה שנקרא, וגם תשמרו קצת זמן לילדים שיהיו בזום בבית ספר, שישאר להם קצת זמן למסך אחר. יש לנו הרבה מסכים בחיים עכשיו, לגמרי. כן, אין ספק. אור אליאז, תודה רבה לך, תודה. תודה, ליטל. הלילה ב-10:30, עדן הראל מארחת את הרבנית ימימה. עדן, מה קורה אצלך הערב? שלום ליטל, הערב הרבנית ימימה מזרחי אצלי בתוכנית, היא תספר על התקופה הלא פשוטה שהיה לה עם בנה שאיבדה אותו בן שנה ושלושה חודשים, על הזומים, על הריחוק, על הגעגוע, על שיעורי תורה. בואו נראה קטע קטן מתוך התוכנית והשידור המלא ישודר היום ב-10:30. בזום אתם עקבים? לגמרי. לא. אני תמיד מראה להם, לא זלזלתי בכם, הנה, זה יתאים לבגדים, ברור שכן. בטח. ולמה זה כל כך חשוב? למה זה חשוב? אז קודם כל, מפני שהיום, ברוך השם שלי, כל כך הרבה שיעורים נצפים, אז זוכרים את זה לפי הסמלה, זה הסגול, לא, אני ראיתי את זה, זה המשובץ. אז קודם כל, ודבר שני, אני רוצה מאוד מאוד להנחיל את זה לנשים המהממות והיפות והמדהימות שצופות בי, זה חשוב. זה חשוב עבורך. אני יודעת היום שכשהן מגיעות לשיעור או לזום, הן אומרות לי, פחנתי ממך, אז לא יודעת מה. התלבשתי. התלבשתי. כן, זה מאוד קשה שאת פתאום מוצאת אותן מרוחות על איזה מיטה. וואי, אז אוכלות במבה. אז זום, וזוגות רבים. תנמיכי אותה, אבל הנמכתי אותה. לא, היא צועקת, אני. לא, זום זה פשוט חוויה. חוויה. כן, אישה מעוררת השראה שווה לצפות. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה מעונן חלקית עם עננות גבוהה ובינונית. תחול עלייה קלה נוספת בטמפרטורות, והן תהיינה מעט גבוהות מהממוצע לתקופה. בלילה ייתכן גשם מקומי. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו, שמעון ריקלין, לצד עירית לינור שמצטרפת אלינו. המשך צפייה נעימה ולהתראות.